מדי שנה יוצאים כ-30,000 תלמידי תיכון למסע לפולין, אבל המספר הזה הוא 1/5 מכלל התלמידים. רבים לא יוצאים מסיבות כלכליות. המסע היום עולה כמעט 6,000 שקלים לתלמיד. מסתבר שגורמים רבים גוזרים קופון בדרך. אז מי מרוויח על גב ההורים ולמה המדינה נותנת למפעל החשוב הזה להפוך לעסק כלכלי לכל דבר? התחקיר הוא של אדוה דדון וכתבתנו לענייני חינוך דפנה ליאל. שוב מסע, שוב גרוע. אם הייתי שרת החינוך, הייתי יוצרת את המסעות לאלתר, עוצרת אותם. עם כל זה שיש אינטרס לקרוא אותם, תבינו, הייתי יוצרת אותם עד שמדינת ישראל תיתן מענה לכך שמסע לא יעלה מחיר כזה שהוא בלתי עמיד לחלק גדול של האוכלוסייה. תאמינו או לא, הדברים האלה יצאו מפיהם של המרוויחים בסיפור הזה. חברות הנסיעות שזכו במכרז של משרד החינוך להוציא משלחות לפולין. אפילו הם מודים שהעסק שערורייתי. המחיר הבסיסי הוא לא נורא יקר. המסביב הוא מאוד יקר. אבל נתחיל מההתחלה. קיבלתי את הצעת מחיר לנסיעה של הבן שלי, שהוא תלמיד כיתה י"א, וראיתי את המחיר וראיתי שמשהו שם לא הגיוני. אלינה והורים נוספים יצאו למסע משלהם בין חברות הנסיעות, בניסיון להבין למה המסע של ילדיהם למחנות ההשמדה צריך להיות כל כך יקר. היום המחיר הממוצע לתלמיד הוא 5,700 שקלים, ויש בתי ספר שבהם ההורים משלמים אפילו 7,000 שקלים. סדר גודל של $2,000 לשבוע בפולין. כשילד משלם עלות על טיסה, הוא מגלם בתוכו גם את המורים שנוסעים, המלווים החופשיים, את הרופאים, את כל המאבטחים, יש את המסע של כל הנלווים האחרים. למה הילד צריך לעשות את כל המסע? אתה שואל, אז מה? משרד החינוך אולי? בסדר, אז תוביל מהלך. אנחנו טוענים אותו דבר דרך אגב. הסוד הראשון והגלוי הוא שעלות המלווים היא על גבם של התלמידים. 2 מורים לאוטובוס, רופא, מדריך, איש עדות וראש משלחת. בחישוב של הנהגת ההורים, כל תלמיד משלם בממוצע כ-400 שקלים רק על המלווים. וזו כבר סיבה נוספת. מה שקרה בשנים האחרונות, שהתחילו לפנק את הילדים. פעם ילדים היו בתי מלון של 3 כוכבים. היום כתוצאה מהתחרות בין החברות, כל הבתי ספר הגדולים לפחות, יושבים פה לפחות 4 כוכבים. אם אתה לוקח את 6 או 7 לילות, זה יכול להתבטא ב$100. זה הרבה כסף. אבל אחד הדברים הכי מקוממים שמעלים את מחיר המשלחת הוא סוגיית המלגות. במקום שמשרד החינוך יישא בהן, חברות הנסיעות מציעות חבילה שכוללת מלגות בעשרות אלפי שקלים למימון תלמידים שידם אינה משגת. אבל שימו לב איך הסוכנת עצמה מודה שהכסף הזה נלקח מתלמידים אחרים. הקטע של המלגות, תבין, אף אחד לא יעבוד בחינם. זה כסף שאנחנו לוקחים מתוך התלמידים. אתם לא מקבלים כסף מהמשרד החינוך? למעשה 300 שקל פר קפיטה הוחזר חזרה כמלגות לבית הספר. שמעתם נכון, כל תלמיד משלם כ-300 שקלים כדי לממן תלמידים חלשים, במקום משרד החינוך שמספק מעט מדי מלגות, ובעיקר מאוחר מדי, לפעמים אחרי שהמשלחות חוזרות. לכאורה הם היו בטוחים שהמלגה שהם מקבלים מאותו ספק היא מלגה אמיתית, קרי מענק כספי, אבל בפועל הוא בעצם גלגל את זה להורים בחזרה. בלי להתאמץ יותר מדי, הגענו למחיר שפוי יותר של 4,650 שקלים. אבל גם זה ממש לא הסוף, הרי גם הספקים עצמם צריכים להרוויח. אני לא לוקח אותו עם 250 שקלים לתלמיד. זה כל הרווח שלי, סתם 250 תלמידים. זה מה שאנחנו מתמחים. עכשיו שתבין, לא המסות. נשבעת לך ביקר לי, הכי יקר לי. 200 עד 250 שקל זה מה שמועמס במשלחות של תלמידים. אין $100. בן אדם. אז כמה כן? זה יכול להיות בין 80 ל-90, זה המושגים שלנו. כלומר, 300 שקל על... כן. זה נראה לי מאוד נמוך, אז למה שווה לכם להוציא את זה? מה זאת אומרת? אני מוציא 15,000 ילדים, כפול 300 שקל, זה לא מעט כסף. הרבה מאוד כסף, ליתר דיוק 4.5 מיליון שקלים. זאת אומרת שאתם נלחמים במעשה על כל משלחת במשלחת? כמו נמרים. הבת שלי שמלת מחלקת פולין, היא הולכת לילה לבתי ספר, לוועדי הורים, ונלחמים לפעמים טיול... בשביל זה? 50 שקל.
כאן הם מספרים לנו על רווח של אחוזים בודדים, אבל הערכה היא שהם מרוויחים 10% לפחות על כל תלמיד, קרוב ל-600 שקלים לילד. אבל אפילו אם נאמץ את הגרסה שלהם, מדובר בכ-300 שקלים בממוצע לכל נוסע. אבל גם כאן עוד לא הגענו לתחתית. כיום המשלחות יוצאות ל7 ימים בממוצע, אף שיש תמימות דעים בקרב המומחים ואפילו הסוכנים, שאפשר לקצר את המסע בכמה ימים בלי לפגוע כלל בתוכן. יש לקצר את זמן הביקור בפולין. אפשר להעביר את המסר. אני רוצה להעיז ולומר, אם לא ביום אחד, אז לפחות ב3 או 4 ימים. משרד החינוך לא מאשר להוציא משלחות של 4 לילות. אפשר גם לעשות מסע יפה ב4 לילות. כל יום בחול עולה כ-300 שקלים. אם נפחית רק יומיים ונצא ל5 ימים, כמו שעושות המשלחות של הצבא, כבר הוזלנו ב600 שקלים נוספים, מה שמביא אותנו ל3,700 שקלים, 2,000 שקלים פחות מהמחיר המקורי שההורים משלמים. זה פשוט הפך להיות קרדום לחפור בו מבחינת החברות, הספקים, ממש לרווח כספי מתוך, ממסע ערכי, זה הפך להיות מסע חליבה של ההורים, מסע חליבה של כסף מההורים. אבל המסע של ההורים לא נעצר ב9 החברות שנכללות במכרז של משרד החינוך. הם פנו לחברות נוספות ונדהמו לגלות שהן מציעות פחות או יותר את המחיר שהגענו אליו. חברת כאן לדוגמה מציעה את אותו המסע ב3,800 שקלים. איך יכול להיות שקיים פה פער תהומי באמת? אנחנו לא מכניסים את עצמנו למחירים של שר החינוך, אנחנו מצליחים להוציא את זה אותם תנאים, ובוא נספר סוד, אפילו אנחנו מרוויחים מעט. ישראלי מצא את מחיר של 3,900 שקלים. אנחנו מארחים בשנה אורחים מרחבי העולם בפולין. אלה המחירים הנהוגים בפולין. מדוע המחירים מופקעים בישראל? אין לנו צל של מושג. זאת אומרת, אפשר לעשות את אותו הדבר במחיר השפוי הזה. לא, בהחלט לא אותו הדבר, אלא ברמה הרבה יותר גבוהה, כולל 5 בתי מגון של 5 כוכבים. אנחנו הולכים בטור אחד אחרי השני, עוברים על המוצגים. התלמידים בבית ספר אורט יד ליבוביץ' בנתניה לקחו את הסיכון, אחרי שבית הספר הציע להם לצאת למשלחת בית ספרית בעלות של 6,000 שקלים לתלמיד, הם חיפשו פתרונות זולים יותר. פתחנו קבוצה בפייסבוק, דיברנו, בדקנו באינטרנט אני ודניאל, גילינו שיש חברות אחרות שמוצאות מסעות לפולין, מחירים זולים. בתחילת החודש הם נסעו לפולין עם טור פולנד ב4,100 שקלים. משרד החינוך והבית ספר ניסה ממש כאילו להפחיד אותם, להגיד להם שהדבר לא דומה, כאילו אין הבטחה, התכנים אינם תכנים. וגם המדריכה שלנו, שהיא עובדת, היא הייתה פעם מנהלת בית ספר, והיא אמרה שהיא לא מבינה על מה מדברים, מה זה הקשקושים האלה. בקרוב יוציא משרד החינוך מכרז חדש, אבל החברות האלה כנראה לא יכללו גם בו, בגלל דרישות סף כמו ניסיון קודם בהוצאת משלחות מהארץ. אז מה הפתרון? ההורים קוראים למשרד החינוך לקחת על עצמו את ארגון המשלחות, או להקים עמותה שתעשה זאת ללא מטרות רווח. אם משרד החינוך חשוב לו מאוד להוציא את המשלחות האלו, ולא רק 30% מכלל הילדים שיוצאים לפולין, ולהוציא כמות יותר גדולה, אני חושב שמשרד החינוך צריך לקחת על עצמו ואת הנושא הזה. אין צורך שעל המפעל הזה יעשו רווחים. וצריך להבין, הואיל והפרויקט פה הוא מאות מיליונים, אז הרווחים זה עשרות רבות מאוד של מיליונים. אף על פי שמשרד החינוך הגדיל מאוד את סל המלגות, המסעות לפולין הם עדיין עסק לכל דבר. כל בית ספר משלם מחיר אחר בהתאם ליכולת המיקוח של ההורים וההנהלה. כולם רוצים להרוויח על גבם של התלמידים, אלה שמשלמים יותר מדי, ואלה שנשארים בבית. דפנה, מה אומרים במשרד החינוך על הדברים החשובים האלה שבאת בכתבה? כן, אז משרד החינוך לא מתכוון לקחת את זה על עצמו, אבל הוא כן מתכוון להוציא מכרז חדש, שבו לראשונה תהיה הגבלה על הסכום שניתן לגבות מההורים. בנוסף, הוא יורחב לחברות נוספות, והם מבקשים מכל חברה שרואה את עצמה מתאימה לגשת למכרז הזה. לדבריהם, המשלחות המוזלות שלהם סיפרנו בכתבה לא עומדות בנהלים של משרד החינוך מבחינת הכנה, תכנים ומבחינת ביטחון. יש גם כותרת בתגובה שלהם, והיא שהם מתכוונים להוציא משלחות רק בחופש הגדול.
זאת אומרת ביולי ובאוגוסט. ולמה זה חשוב? כי אם הימים יותר ארוכים אפשר לקצר את המשלחות ל5 לילות בלבד, זאת אומרת 6 ימים, וזה דבר נוסף שעשוי להפחית את העלות אם הוא באמת ייכנס לתוקף. לגבי המלגות, הם אומרים שהשנה הם נתנו מלגות לכמחצית מהתלמידים, והם גם הוגשו בזמן. אם בית הספר העביר להם את הטפסים בזמן, הם מבחינתם נכונים להעביר את הכסף. ותגובה קצרה גם מחברת גשר, הם אומרים שהם דווקא פרטו בפני ההורים איך אפשר להוזיל את המסעות, ובכל מקרה התחרות האגרסיבית שעליהם הם דיברו בכתבה דווקא תורמת להוזלת המחירים. תודה רבה, דפנה. עכשיו עניין מרוחק מאוד מהדברים